אז שלום לכולם, היום אנחנו נפגשים עם האלוף גרשון הכהן ואנחנו נשוחח איתו על משמעות הר הבית בכל הקשור לארץ ישראל, לקיום של עם ישראל פה בארץ וכיוצא בזה. אז בבקשה. תודה רבה. לקראת יום ירושלים שיהיה ביום ראשון, חשוב לחזור אל היום הנשגב של כיבוש הר הבית והכותל המערבי בכ"ח באייר תשכ"ז, ואני רוצה להקריא את הנאום של מוטה גור על הר הבית במסדר הניצחון. יום אחד בהיותי אלוף במדים ראיינו אותי בגלי צה"ל לכ"ח באייר יום ירושלים, והקראתי את נאום מוטה גור, וישראל הראל שעמד בראש העמותה של חטיבת הצנחנים משחררי ירושלים הזמין אותי לאותו יום, היה כינוס של החטיבה, ואמר לי, איך העזת? אמרתי, מה זה? מוטה גור אמר, מה זה איך העזת? וזה דבר פשוט מרגש לראות איך המובן מאליו של מוטה גור מאותם ימים הפך להיום, הפך היום לשנוי במחלוקת, עד כדי אם אני אקרא ולא אגיד זה כתב מוטה גור, יגידו לי בן גביר או משהו כזה. ואני מקריא. צנחנים כובשי ירושלים, כאשר נכבש הר הבית על ידי היוונים, שחררו המכבים. במחריבי הבית השני נלחמו הקנאים ובר כוכבא. כ-2,000 שנה היה הר הבית אסור ליהודים. עד אשר באתם אתם הצנחנים והחזרתם אותו לחיק האומה. הכותל המערבי אליו פועם כולב שוב בידינו. יהודים רבים שמו נפשם בחפם לאורך כל ההיסטוריה הארוכה שלנו, על מנת להגיע לירושלים ולחיות בה. שירי געגועים לאינספור הביאו את הכמיהה העמוקה הפועמת בלב היהודי כלפי ירושלים. במלחמת השחרור נעשו מאמצים עצומים להחזיר לאומה את ליבה. העיר העתיקה והכותל המערבי, בידיכם נפלה הזכות הגדולה להשלים את המעגל, להחזיר לעם את בירתו הנצחית ומרכז קודשו. צנחנים רבים מחברינו הוותיקים והטובים ביותר נפלו במערכה הקשה, היה זה קרב עז ונמרץ, בו פעלתם כגוף המועך כל אשר לפניו, מבלי שים לב לפצעיו הוא. לא טענתם, לא התלוננתם, לא דיווחתם, רק קדימה חתרתם, כבשתם ירושלים משלכם לנצח. הלוואי לנצח, כן. נשמע אופטימי ביותר לאור המצב של היום. זה היה המובן מאליו של אותם ימים, ומשהו בסיסי השתנה, ואנחנו צריכים לבדוק מה קרה לחברה הישראלית שהמובן מאליו שהוביל אותה נמצא היום במקום כל כך אחר. בין היתר זה קשור גם בזה שכשראש ממשלה נפתלי בנט מסביר כמה ממשלתו טובה, הוא אומר אנחנו באים לעבוד למען האזרחים. בן גוריון תמיד הדגיש, מדינת ישראל איננה ככל המדינות, והמדינה היא רק אמצעי למטרה נשגבת אינסופית, והוא הגדיר את המטרה כך, גאולת ישראל, קיבוץ גלויות, קוממיות לאומית. והמילה קוממיות לאומית כמובן לקוחה מהתפילה, יום יום מתפעלים ותולכנו קוממיות לארצנו. בתורה פרשת בחוקותיי, שבת שעברה, כתוב, והולכתי אתכם קוממיות, רש"י אומר קוממיות בקומה זקופה. ובין היתר, איפה זה עומד מול הערבים? את המושג אל מוקאומה, שהוא מושג היסוד של חמאס, של חיזבאללה, תרגמו בצורה לא נכונה, התנגדות ובאנגלית, resistance, ממש לא נכון. המילה אל מוקמה הוא מיסוד המושג קוממיות, וקוממיות זה סוג של לקום בעוצמה אקטיבית, כמו ההבדל בין ללכת ולהתהלך. הציווי לאברהם הוא לא ללכת בארץ, הוא קום והתהלך בארץ. מעניין שבתרגום לאנגלית, בתנך, אני לא יודע איך תרגום השבעים, המילה להתהלך מאבדת את העוצמה שלה. התהלכות זה דבר דינמי, אקטיבי, עם עוצמה. וגם קוממיות היא נקודת מוצא של קיום בתודעת מאבק וחיפוש יומיומי של הכיוון שבו אני מחויב לבחון מה עליי לעשות כדי לשמר את זקיפות הקומה שלי. זה אומר לא להיות נסחט. ומכאן מגיעים גם למקום של האיומים שמאיימים עלינו,
שאם אנחנו נעשה מצעד גלים יהיו רקטות וכך הלאה. זה מביא אותנו למקום של קיום בדמי חסות, קיום תחת אילוצים של מי יודע אם נעשה ככה זה יבהיר את זה, וכדאי פה לספר סיפור ששמעתי אותו גם מסבא שלי שהיה מבאי ביתו של הרב קוק. וגם פה אנחנו רואים עד כמה המציאות השתנתה. מאות 29 הרב קוק קיבל בשבת טלפון. זה היה מישהו מטעם הנציב העליון, הוא מרים את הטלפון כי ברור לו שאם טלפון בשבת זה משהו פיקוח נפש, ושם הצעה. בדין ודברים עם הערבים שמתכוונים לפרוע ביהודים, הגיעו להבנה שאם היהודים מוותרים על דרישתם לתפילה בכותל המערבי, אין פרעות. הרב קוק אמר, מה פתאום? מי אני שאני יכול לסכם דבר כזה? הסיפור הוא עוד יותר מרתק, שבאמצע השבוע הגיעה משלחת של יהודים שיודעים לעשות ניהול סיכונים באחריות אל הרב קוק, בתוכם גם פעילי מזרחי, ואמרו לו, תראה, זה פיקוח נפש, בכל זאת זה מביא שפיכות דמים, בוא נוותר בשביל למנוע את הפרעות. אמר להם הרב קוק, בשום אופן לא, על הדברים האלה אין מקום בכלל לדיבור, ומי אני שאני בכלל סמכות לוותר על קודשי עם ישראל, כמו שמדבר מוטה גור. והוא מיד שלח שליח אל הרב זוננפלד של הידעה החרדית, אמר לו, תראה, בטח יגיעו גם אליך, תדע, זה מה שאמרתי להם, תהיה מתואם. אבל מעניין שהם התפצלו. במקביל הם גם הגיעו אל הרב זוננפלד, שאמר להם אותו דבר ואף חמור מזה, והוא שלח שליח אל הרב קוק להתקן אותו. מסופר בספר על יצחק שדה, שהרב קוק הגיע חודש, חודשיים אחרי זה לנהריים, ושם פגש את רוטנברג, שהיה היזם הגדול של מפעל החשמל בנהריים, פנחס רוטנברג, ויצחק שדה עבד שם כמנהל עבודה. ורוטנברג הביא את יצחק שדה לפגישה עם הרב קוק, הרב קוק סיפר להם מה היה בעניין הכותל המערבי, ורוטנברג אמר לו, עזוב את זה לנו, כשאתה תתעסק בזה יגידו שזה עניין דתי, תן לי שאני לגמרי גוי, וליצחק שדה שהוא 3/4 גוי להרים את העניין הזה, וזה יתקבל יותר טוב. זאת אומרת, הייתה אחדות מטרה ושותפות לחזון לאומי, שהכבוד הלאומי שלנו והשאיפות הלאומיות שלנו נמצאות שם, בהר הבית ובכותל המערבי. אז אני שומע, נגיד, את השר יאיר לפיד אומר, המקום שלנו זה הכותל המערבי ושאנחנו צריכים להתפלל, והמקום של הפלסטינים זה המוסלמים זה הר הבית. איפה חי? הכותל המערבי הוא רק תחליף. תחליף זמני. זמני, והוא מקום שנובע מאי יכולתם של יהודים לעלות למעלה להר עוד מימי אדריאנוס. זאת אומרת, הם מקבלים את התחליף ואפילו לא מרגישים השפלה. ופה הדבר הגדול בהבדל בין פרגמטיזם של בן גוריון, שהוא חושב באופן מאמין, ובין פרגמטיזם של אנשים שכל מה שמעניין אותם זה עוד יום של שקט. פרגמטיזם של אדם הערבי הוא כזה, שעוד יום של שקט ועזוב אותי מהנצח. פרגמטיזם של אדם כמוני, כמו הרב קוק, כמו בן גוריון וכמו יחי סנואר או נסראללה או חומייני, הוא הרעיון שיש קשיים במציאות. ומה שאי אפשר לעשות היום, אני מקבל את הקושי, מבינו, אני לא מתנפץ על קירות, מחליק עליהם ומתרסק. אני מבין את המציאות, והמציאות היא מידי שמיים. אבל אני לא זונח את חלומותיי, ומחכה כל יום לראות איפה משהו משתנה כדי שאני אקדם את חלומי, ועל חלומות לא באים אף פעם למסע ומתן. וגם אם הסכמתי היום לא, מחר יום חדש, אני בוחן, ומחלחל בסדקים. זה רעיון האל מוקאומה של המוסלמים. ביסודו הוא רעיון יהודי, שאומר, כמו שכתוב במשנה, היום קצר והמלאכה מרובה, הוא בעל הבית דוחק והפועלים הצלים, וההמשך, והוא הקריטי, ולא עליך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורים להיבטל ממנה. זה אומר, אם אתה רואה את המשימה כל כך רחוקה מיכולת מימוש, ואז אתה מרים ידיים ואומר, לא אני, תקראו לי כשאלוהים יסדר משהו, אז אתה לא בכיוון. זאת אומרת, איך מרגיעים אותך? אומרים, תתחיל, אבל אתה לא חייב לגמור. זה שאתה לא יכול לסיים, לא אומר שאתה לא מחויב יום-יום למצוא את הסדק איפה אתה מתחיל. מצד שני, ההבנה היא שכשאתה מתחיל, אתה מחולל מציאות גדולה חדשה כי יש אירועי התהוות.
מה שהצליחו חמאס בשנה שעברה לעשות, ואני מבין אותם לעומק, אני חושב, במידה רבה, באמונה, כמוהם, זו תפיסת יסוד שבן גוריון וכל מפלגות הפועלים הבינו אותה, כי היה בהם יסוד מהפכני, ויסוד מהפכני הוא יסוד משיחי, והוא מטיל על האדם את האחריות. זאת אומרת, תמצא איפה אתה מתחיל, ואתה תחולל את ההשתנות, ואז זה יחולל כבר את הדברים הגדולים שיבואו מידי שמיים. זאת אומרת, אל תחכה שזה יבוא מידי שמיים. אבל אם חוזרים אל הסיפור הבסיסי של הר הבית, אנחנו מבינים את הקשיים במציאות. אנחנו מבינים את המחויבות להתנהלות מאוד מחושבת. פה בין היתר אני גם מביא את הפירוש שלדעתי כל הרבנים החרדים מעולם לא הבינו אותו, וערפאת הבינו אותו, ימח שמו. על עניין הגאולה אומרים בגמרא, שלוש שבועות השביע הקדוש ברוך הוא את בני ישראל. על בסיס הפסוק המובא שלוש פעמים בשיר השירים, השבעתי אתכם בנות ירושלים אם תאירו ואם תאורו את אהבה שתחפץ. הרעיון הזה אומר בבסיסו משהו שכל אדם, ובעיקר זה מופנה לנשים, כי נשים מבינות בחוכמת העיתוי, ואסטרטגיה היא חוכמה נשית, כי היא תלויה תמיד באפיון של שאלת היסוד, העיתוי, עכשיו או מחר, או נדחה, או עכשיו זה ההזדמנות, ואם לא עכשיו, ומתי. כפי שאי אפשר להפשיל תנאי האהבה, אי אפשר לעשות להם קטליזציה לפני שהם מגיעים אל המקום הנכון שלהם, ולנסות לזרז אותם זה פוגע ודופק את הכל, כך גם בהתקדמות מהפכנית לגאולה. הרעיון הזה אומר את שלושת השבועות, האחת שלא לעלות בחומה, מה שזה אומר לא לעלות בחומה, אתה רואה חומה בצורה, אל תלך דעון, אל תלך תתרסק. השבועה השנייה היא שלא יקרבו את הקץ, אי אפשר, יש חישובים ולא יעזור חם, והשלישית זה שהגויים גם להם יש סוג של קץ, אסור להם לשעבד את ישראל יותר מדי. עכשיו, מה לא הבינו כל הרבנים, כולל, אני מעיז לומר, כולל הרב קוק, שזה בכלל לא אומר ליהודי שב ואל תעשה ותחכה לגאולה מידי שמיים. נכון. מה הבין ערפאת והוא חושב נכון? מה שהבין אודיסאוס ולא אכילס, אודיסאוס חושב יהודית. הוא מביא את הסוס הטרויאני. נכון. זה חוכמה נשית דרך אגב, זה הוא מקשיב לאתנה. נכון. על חוכמה בצורה תתרסק עליה, לא תגיע רחוק. תבין שאם החוכמה בצורה, אתה עוקף אותה, אתה חותר תחתיה, אתה מחכה לתחבולה, אתה מחכה לשעת כושר. מבחינה זאת האירוע של אודיסאוס על כיבוש טרויה הוא מאוד לא הירואי. מה זה להיכנס לעיר ככה? לא חוכמה. כן, באורמה. ובין היתר מי זאת שמסדירה מפני הדבר? קסנדרה, האישה, לא מקשיבים לה. היא אומרת להם, אל תכניס, אומרת לטרויאנים, אל תכניסו את הסוס, כי זאת תבונה נשית שרואה את פוטנציאל הסיכון. עכשיו, מה אומר הסיפור לא לעלות בחומה? לפי חרדים זה חשיבה נוצרית. אל תעסוק באחרית הימים. זה יבוא מידי שמיים ובינתיים תסתדר לא לחיות את החיים האלה שמסכנים אותך. תלך על המקום של חישוב סיכונים ואל תבעיר תבערות אם אתה יכול לעקוף אותם. זה חשיבה גלותית. מה אומר הרעיון כפי שערפאת ממש אותו? לעלות בחומה זה נכון, זה אסור. אבל זאת אמירה שמדריכה אותך איך כן לעשות, לחלחל בסדקים. ולכן גם הסיפור על הר הבית, ברור לי לאן הכיוון, ברור לי שלשם אנחנו מייחלים. אין ספק, אני אמרתי זה פעם לגנרל אמריקאי, גנרל זיני, לפני שהוא בא לארץ, פגש אותי באיזשהו כינוס עם הרבה גנרלים ערבים, במדרגות הוא דיבר איתי, זה היה אוגוסט 2001, לפני 9-11, אחרי כמה חודשים הגיע לארץ כשליח של קלינטון לתווך, גם הוא נכשל כמו עוד האחרים שנכשלו, ואז הוא שואל אותי מה הבעיה? יש מתווה קלינטון, הכל נמצא על השולחן, רק צריך ללכת ליישם, למה נלחמים? כבר יש מעל שנה אינטיפאדה השנייה. אמר לו, תקשיב, יש בעיה אחת קטנה, אם אתה יודע להעביר את הר הבית ממזרח ירושלים למערב ירושלים, סידרת את העניין.
אבל אם אתה יודע להעביר אותו ממזרח ירושלים למערב ירושלים, למה לא תעביר אותו כבר באותה הזדמנות לקליפורניה? אז הוא אמר לי, מה אתה רוצה להגיד, שזה עניין דתי? אמרתי לו, that's what it is all about. שמעון פרס ועוד הרבה אחרים ניסו לחמוק מהזיהוי של המציאות הזאת, ותמיד אמרו, אוי ואבוי, אתם תהפכו את הסכסוך מלאומי לדתי, מאירוע של גבעה פה, גבעה שם, שיכולים לסדר אותה לאירוע דתי. מראשיתו הסיפור היה דתי. יש פה והם גם לא מבינים מה זה הסיפור הדתי, ביניהם הלכתם לעוד מקום, כמו שהם לא מבינים מה זה הר מירון. מי שהיה פרויקטור להר מירון הוא בחור דתי, בן קבוצת יבנה, אני מכיר אותו, טייס, והוא לא מבין כלום. כי בתפיסה הדתית האירופית, הדת היא אירוע נפרד מהאירוע הסוציולוגי החברתי, ושניהם נפרדים מהאירוע הכלכלי, בתפיסה התנכית, בתפיסה האסלאמית, הפוליטי, הדתי, הכלכלי, החברתי, הם יחד לא ניתנים להפרדה, והלאומי. בן גוריון הבין את זה, כי הוא לא חשב נאורות אירופית, הוא היה איש של העיירה, שלא הושפע מהרעיונות הנאורים כמו שג'בוטינסקי הושפע. הנאורות היא יסוד הבעיה, והמודרנה היא יסוד הבעיה, כי היא מייצרת הפרדות. המומחה לדת לא מבין בכלכלה, המומחה לכלכלה לא מבין בדת, אבל הם מחוברים הדברים. מי שהבין את העניין זה המופתי חאג' אמין אל-חוסייני, שכדי לעורר את הערבים לפעולה שתבטל את הצהרת בלפור, הוא הבין שהר הבית הוא קור גרעיני של חילול הקרבה של האנשים שמוציא אותם מהסדר יום שלהם למאבק. זאת אומרת, הוא השתמש באירוע הדתי, וזה לא שימוש מניפולטיבי, כי בכל אין דבר כזה ערבי חילוני. נכון. כמו שאין דבר כזה יהודי מארצות ערב שהוא חילוני. חילוניות זאת אופציה של 118, 19, 20 באירופה המערבית. וגם פוטין איננו חילוני. נכון. ולמערכות נשק שלו הוא קורא בשם קדושים של הכנסייה הפרבוסלבית. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים, נגיד, אני חוזר להר מירון, מה הם עשו? אמרו, אוקיי, אתה צריך את הפרקטיקה הדתית, תבוא, תיכנס לציון, תגיד משהו, תלך, אבל אין אילולה. אנשים באים לאילולה, זה ביחד. ומה הר הבית? הר מירון הוא תחליף קטן להיעדר נקודת החיבור של עם ישראל, כי שם עלו שבטים, שבטי יה, להודות לשם השם. זה לא הכותל, כותל הוא תחליף, זה הר הבית. ולשם נפשנו מתכוונת. ברל כצנלסון כותב ב-1919, אחרי שהוא שירת בגדוד העברי, היום הייתי בירושלים, ועליתי להר הבית, ואז הבנתי את כל מה שמניע אותי עד היום, כולל העלייה, על היכל הגדוד העברי. זאת אומרת, הוא הבין את כל הסיפור, כי הוא מתחיל בהר הבית. למה? ופה עוד משהו נורא נורא חשוב, והוא יסוד היסודות של היהדות. שאלתי את הפעם, נגיד, ארי שביט שאל אותי אחרי ההתנתקות, יש משהו שאנשי אלון מורה, למשל, יוכלו להסכים להתפנות וניתן להם בתמורה? אמרתי לו, כן, בניית בית המקדש. שאלתי, איפה? אמרתי לו, איזה שלב? בהר הבית. אז אמר לי, אז לא. עכשיו, מה זה אומר? זה נונצדיק 12 ספרות, מדויק במקום, שאיש נאור כמו לייבוביץ' רואה בזה עבודת אלילים, כי הוא נוצרי ביסוד תפיסתו הדתית. I rest my case. אתמול היה לי ויכוח על זה שזה מה שאמרתי, שתפיסתו היא נוצרית וכמעט הרגו אותו. כי הנצרות מפרידה בין החומר לרוח. נכון, תודה. והיהדות מעולם לא הפרידה. לכן הוותיקן יכול להיות ברומא ולא בירושלים, ובין היתר לא רק שהיה להם עניין כלכלי ופוליטי להיות ברומא, אלא גם ירושלים של מעלה זה רעיון שיכול להיות בכל מקום. אני שואל רב רפורמי, אני מגיע אליו כמפקד מחלל ביטחון לאומי יום אחרי חג הפסח. שואל אותו, כשאתם אומרים בתפילה, בני ביתך כבתחילה וכונן מקדשך על מכונו, והרינו בעניינו וסמכנו בתיקונו, למה אתה מתכוון? אני אומר, לתיקון עולם, וזה יכול להיות בכל מקום. אמרתי לו, לא, הר הבית שלי הוא מקום אחד קונקרטי, מיוחד, שאין לו תחליף, אי אפשר להזיז אותו. כי ביהדות לחומר יש תפקיד, האדם הוא חומר, והקדוש ברוך הוא ברא את האדם בחומר, כי הוא זקוק לאדם שיפעל בחומר כדי להשפיע על הרוח. עכשיו, לכן בספר,
בראשית, בהקדמה של רבי חיים בן עטר, שעולה לארץ ישראל, אור החיים הקדוש, מרוקו במאה ה-18, והציון שלו בהר הזיתים, הוא מביא את הגמרא במסכת שבת, שאומרת שרצה הקדוש ברוך הוא ליצור לו דירה בעולם הזה בתחתונים, ולכן קבע את מקומו בירושלים, אבל קבע שלא ייכנס הוא, ריבונו של עולם, עם פמליה של מעלה לירושלים של מעלה, לפני שיכנסו בניו לירושלים של מטה. זה אומר שפמליה של מעלה מותנית באבק דרכים של עולי רגל יהודים בחצץ, בחומר של המקום שהוא נמצדיק קבוע בחומר במקומות. ולכן בין היהדות שלי ליהדות של הרפורמים, המחלוקת הגדולה זה דת אחרת, שאצלי זה מתחיל בחומר במקום. אותו דבר ארץ ישראל, זה מקום ואין התחליף. ולכן לא פלא שמי שהתנגד להרצל, לרעיון אוגנדה, היו היהודים הלא נאורים, האוסטיודנט של מזרח אירופה, שלא יכלו לקבל של ארץ ישראל יש תחליף. וארץ ישראל, כמו שאומר התלמוד ומביא את זה הרב נבנצל, היחס, הזיקה, בין מבנה קודש הקודשים והעזרה, הוא סימטרי ליחס בין הר הבית לירושלים, והוא היחס בין ירושלים לכל ארץ ישראל. זאת אומרת, זה כמו בבושקה כזאת, של אחד בתוך אחד. כן. אם אין לך את הגרעין היולי בתוך הדבר הזה, זה כמו קור גרעיני בלי ליבת הקור. נכון. זה ליבת הקור. זה ליבת הקור של המפעל הציוני, זה ליבת הקור, וזה, לא באנו לפה בשביל מקלט בטוח, מי שבא רק למקלט בטוח נמצא במקרה בארץ ישראל עם ראש גלותי. נכון. וראש לא גלותי אומר שפה בארץ ישראל אנחנו הולכים קוממיות, ומוכנים להיכנס לחיכוך על מה שנמצא בליבת אמונתנו ושאיפותנו. אז איפה אנחנו עכשיו? הר בית בידינו, עם ישראל. איפה התודעה של עם ישראל? אם אנחנו עכשיו, אם אנחנו ממקמים את הר בית, את בית המקדש בירושלים, בלב הר בית, איפה עם ישראל נמצא נכון להיום? אם הביטוי הזה הר בית בידינו, הבעיה הגדולה זה ש אין בנו שאיפות להר הבית, ולכן זה לא יכול לקרות. זאת אומרת, כשעם ישראל ירצה בזה, זה יוכל לקרות. כשיכולים לדרדר את השאיפה של עם ישראל להר הבית, למתג אותה דרך כמה, דרך תיאור שלה, ככמה קיצונים דתיים לאומניים שמחוללים פרובוקציה, ובגללם הכל קורה, זה כמובן מתאים גם לנרטיב הערבי. של מה, באמת, תעשו סדר עם הקיצונים שלכם, הם עושים לנו, הם מפילים עלינו את התקרה. זה נובע מבריחה של היהודים מהסיפור של המורשת של עצמם. ובין היתר, עולם הוא לא בתוך זה, זה הולך אל הנאום של אובמה בבנייני האומה, שהוא אסף צעירים ואומר להם, עזבו את העבר, לכו אל העתיד. מה אתם תקועים בעבר? אבל זה לא שאנחנו חוזרים לעבר, גם סנטמנטליזם חמאסי לא חוזר אל העבר, הוא הולך אל העתיד, ולכן מייסד האחים המוסלמים, חסן אלבנה, הושפע מבן גוריון, וחומני הושפע מבן גוריון, כי בן גוריון הוא תופעה של מנהיג מודרני, שמגייס את העבר בשיילכת אל העתיד. ופה לב העניין, ואנחנו צריכים לגרום לזה, כמו שרוטנברג בנעריים, עם יצחק שדה, רואים בהר הבית, את יסוד הסיפור שלנו, וכבוד יהודי תלוי בזה. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו מחר בונים את בית המקדש, אבל זה אומר שאלה החלומות שלנו. כן, שם התודעה שלנו. וזה חלום, ועל חלומות לא באים למסע ומתן. ולכן גם כשהלך אהוד ברק למסע ומתן בקמפ דיוויד בשנת 2000, וכמעט מוותר על הכל, כשלפני שהוא עולה למטוס, הרב עמיטל, שהיה שר בממשלתו ותמך בו, והיה איש מימד ופשרן, שם לו פתק ביד ואומר לו, אתה יכול לדבר על הכל, לא על הר הבית. על זה, אין, זה, זה ירג ובעל יעבור. והרעיון של ירג ובעל יעבור, אני אגיד אותו באיזה צורה, זה לא בשביל להרג. על מה מצווה אותנו התורה לעמוד במקום של ירג ובעל יעבור? עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. זאת אומרת, בהמון דברים אני יכול לעשות מעקפים פרגמטיים. חיללתי שבת בשביל פיקוח נפש, זה מעקף פרגמטי. מחר יש עוד שבת. אבל אם הרגתי מישהו במצב שמישהו הכריח אותי להרוג אותו, ואני בשבילו להרוג את עצמי הרגתי אותו, עשיתי משהו שהוא על חזור. והוא על חזור גם ביחס למקום שבו אני עומד. מה שבעצם הרעיון הזה אומר, שיש גבול למרחב הגמישות הפרגמטי.
שפרגמטיקה היא דבר מחייב. מחייב מציאות, כן. אבל יש דברים שאם אתה שם מזייף, אז אתה כבר לא אתה. אתה משהו אחר. ומבחינה זאת זה שאלת יסוד הזהות, כי הם גם על חזור. כי עלית על מסילה אחרת, שמאותו רגע אתה איבדת את נקודת החיבור שלך אל העבר ולעתיד. וזה המקום של הר הבית מבחינתנו. איפה אנחנו נמצאים היום? הממשל, ההנהגה, העם, אנחנו בנקודה של דקה לפני אל חזור, אנחנו... לא, הוויתור הוא נורא. הוויתור נובע בין היתר מתפיסה דתית לא נכונה, ובין היתר הם גם לא מבינים את החרדים, כשאומרים, אבל החרדים אומרים שעשו עלות הלכתית. הדיון ההלכתי הוא לא דיון האם הר הבית הוא מסעת חלומותינו, לכולם הוא מסעת נפשנו. האם עולים או לא עולים, זאת שאלה הלכתית טכנית. וסבא שלי, עם אבא שלי עולים להר הבית מיד אחרי הכיבוש, יום אחרי כ"ח באייר. אין לי בעיה, לכבוש בירושלים זה מצווה, אין לי בעיה עם המילה הזאת. וגם למפאיניקים לא הייתה בעיה, עובדה שיש קיבוץ, קוראים לו רמת הכובש, ולא כבשו שם חמוצים. אבל המילה הזאת היא מילת גנאי. בסדר, אני כובש גאה בארץ ישראל, אין לי בעיה, אבל מעבר לזה, למה סבא שלי עולה? כי הוא מומחה שלמד כל חייו את כל המידות של הר הבית, והוא יודע איפה אפשר ללכת, איפה אי אפשר ללכת. השאלה אם אתה עולה או לא עולה, ולאן אתה עולה, זאת שאלה טכנית. נכון. השאלה אם חלומותיך מוכוונים לשם, היא שאלת יסוד יסוד הזיקה היהודית אל מורשת העבר ולגאולת העתיד. למה אמרת לפני רגע יש בעיה של תפיסה דתית? אני לא מדברת על העניין. כי התפיסה הדתית בין היתר החרדית, הליטאית, היא תפיסה שיש בה השפעות נוצריות, אפלטוניות, מתמטיות. מה זה אומר? כשמגיע נגיד יהודי אל רב חיים מבריסק, שהוא תגידי למישהו רב חיים מבריסק, הוא יגיד לך וואו. שהוא גדול יצא ישיבות ליטה, והוא גם יוצר את הרב סולובייצ'יק, הוא בשושלת, ומספר לו יהודי במלחמת עולם ראשונה על התלאות שעוברות על יהודים בגלל המלחמה, וגמר את אור יהודי את התיאור באמירה, מי ייתן ויהיו אלה חבלי משיח, אומר לו הרב רב חיים בריסק, חיים של יהודי אחד דוחים חבלי משיח. בן גוריון כגולה בניו יורק, הטורקים גירשו אותו מפה, כן. כותב על המלחמה, ובימים אלה נשמע כל שופרו של משיח. זה ההבדל בין יהודי ציוני שמבין קבלה, ובתורת הקבלה התערות הדלטטה היא המקום שבו האדם המאמין מתחיל בעצמו בפעולתו, כמו שדיברנו נגיד על רבי חיים בן עטר אור החיים, אפילו על מעמד הר סיני הוא אומר, תשימו לב מה כתוב, ביום ההוא הגיעו הר סיני, ומשה עלה אל ההר ויקרא אליו אלוהים מן ההר. קודם כל משה התחיל, משה עלה, ואז זה קורה, שהאדם חייב להתחיל. הדבר הזה הוא יסוד באמונת היהודים, והוא שונה מהנצרות. וזה אומר שאתה גם מוכן להסתכן כשאתה מתחיל. מוכן גם להיכנס לגי צלמוות, כי בין היתר, לייבוביץ' לעולם לא יחווה חוויית גם כי ילך בגי צלמוות לא יראה רע, כי מרוב רציונליות הוא יזהה גי צלמוות, ישים שלט כאן גי צלמוות, לא רציונלי להיכנס. הישועה מגיעה כשאתה נכנס לגי צלמוות וזוכה לישועה, למרות שסיכון גדול להיכנס. איך נכנסים לגי צלמוות בצורה אחראית? יש לזה שיטות, לבן גוריון ידע אותם, וכך הוא נכנס להכרזת המדינה. אוקיי, אז הר הבית היום בידינו או לא בידינו? לא ברמה הטכנית. הוא יכול להיות הרבה פחות בידינו אם אנחנו נוותר עליו ולא יהיו שם שוטרים ולא יהיו שם נוכחות ישראלית שקובעת. וזה מה שהירדנים רוצים, וזה מה שרוצה מנצור אבאס כשמעבירים את העניין לירדנים, וזה מה שרוצה אבדל המלך ירדן, והוא בעצם בעניין הזה מראה עד כמה השלום עם ירדן הוא לא על קירי תרנגולת אלא הוא מואמרה. אין ביסודו שום שלום ממשי. כי הוא מבין עד כמה הדבר הזה חשוב לנו. ואם תשאלי אותי איפה אנחנו לא מבינים את עצמנו, אני אתן דוגמה פשוטה. אבאס זקי, ממנהיגי הפתח, מהראשונים עוד מ-1994, ביותו שגריר רשות פלסטינית בלבנון, לטלוויזיה אומר, זה מופיע בממרי, אני תומך בפתרון שתי המדינות, ואני אגיד לכם למה אני תומך בזה. כי אם תוציאו את היהודים מהמגע הישיר, בנוכחות, ממקורות ההשראה שלהם, חברון, ירושלים,
שכם, מה ישאר להם? חיפה ותל אביב זה חסר השראה, הם יקרסו מעצמם. הוא מבין אותנו טוב יותר מאיתנו, כשאני מספר את זה כמפקד גייס למפקדי אוגדות שלי, ואחד אומר לי כמה הוא לא מבין אותנו, אמרתי לו כמה אתה לא מבין את עצמך. זאת אומרת, קרה לנו משהו שהרחקנו את עצמנו מפעימת הלב של דורות של יהודים, כפי שכתוב בסוף מגילת העצמאות, שקוראים לעם ישראל בתפוצות לבוא ולתמוך במה שקורה כאן, שהוא ציטוט, שאיפת הדורות לגאולת ישראל. זה מדינת היהודים. אז מה אתה אומר, שהתפיסה הנוצרית השתלטה עלינו? תפיסה אמריקאית, פרוגרסיבית. שבאה משורשים נוצרים. לגמרי. וחלק גדול גם מהאנשים חובשי הכיפה, כולל, אני לא רוצה לומר, כולל נגיד מי שלמדתי אצלו, הרב ליכטנשטיין, שהוא תלמידו וחתנו של הרב סולובייצ'יק, יש בהם יסודות נוצריים. קשה לשמוע את זה, אני חייבת להגיד לך, אני מסכימה איתך, אני מסתובבת בהר הבית די הרבה ואני רואה את היסודות האלה שהם קיימים גם בעולי הר הבית, אני גם מזהה יסודות כאלה. אני רק יכולה לאחל לי ולצופים שהקשיבו לדברים שלך ומשהו יתעורר אצלם בזיכרון הלאומי, בזיכרון ההיסטורי. הלטנטי העמוק שפתאום עולה. והוא יעלה. הוא עולה מכוח המציאות, זאת אומרת, המציאות מכריחה אותנו. הערבים מבחינה זאת מכריחים אותנו, והם שלוחי האל כדי להסביר לנו, התבלבלתם, אתם לא פה בשביל לבנות עוד דנמרק. אני מסכימה איתך ב-100%. בתור אחת שעולה באופן קבוע להר, אני מסכימה איתך שמה שהם עושים לנו זה כל פעם מראה יותר קרובה ויותר קרובה. תסתכלו על המראה, תסתכלו, תסתכלו, תסתכלו מה אתם צריכים לעשות ואיפה אתם נמצאים. זאת אומרת, איזה מין נקודת ציון כזאת. ובהחלט, ומה שקורה לנו זה מה שאומר משה בשירת האזינו, וישמן ישורון ויבעט, שמנת אבית הכסיתה. תודה רבה לך. תודה.